שלום, דוקטור יואב אבטליון. שלום לך דליה. היום אנחנו צוללים לתוך פרשה היסטורית שבאמת מנפצת את התפיסה הרווחת של עם לבדד ישכון. ואנחנו הולכים לדבר על הבן של הרמב"ם ועל פרשיית ההיקסמות שלו מהסופיות. אני רוצה להתחיל בדברים שרבי אברהם בן הרמב"ם אמר אותם בימי הביניים במצרים, שם היה ראש הקהילה. ככה הוא אמר, אתה יודע מה שאצלם הסופים שבאסלאם, אשר נמצא בהם בעוונות ישראל, מדרכי קדושי ישראל הקדמונים, מה שאינו נמצא או שנמצא רק מעט אצל המאוחרים, אצלנו. ואני שואלת אותך יואב, למה הכוונה שאצל הסופים, המוסלמים דווקא, אומר בן הרמב"ם, אצלם נמצא בהם מדרכי קדושי ישראל? המשפט הזה הוא משפט חזק מאוד, הוא משפט שמסכם בעצם במשפט אחד את כל היצירה שלו, ואת הסיבה לכך שהוא כתב אותה. הוא מתכוון לנביאי ישראל, לקדושי ישראל, הוא אומר שבעצם הסופים, כפי שהוא רואה אותם סביבו היום, בימיו כלומר, משמרים את אורחות החיים של נביאי ישראל. ואורחות החיים של נביאי ישראל, הוא ראה בזה את הצניעות, את ההסתפקות במועט, כמו אלישע, כמו אליהו, ואחרים שהלכו בדרכי הצניעות והאמונה והאהבה, וישראל בתקופתו שלו, הוא ראה שאיבדו את זה, כלומר, הוא ראה כבר את השחיתות בקהילה היהודית, הוא ראה את הנשים שמגיעות לבית הכנסת במיטב התכשיטים והבגדי פאר, והגאווה שהם הוציאו מתוך זה, אוקיי, אז בהמשך לזה אני רוצה להגיד שהוא מציע דרך חדשנית לתפילת בני הקהילה שלו במצרים. הדרך השלישית של עבודת השם היא זו הכוללת נוסף על העמידה והקריאה, גם את ההשתחוויה, בדרך של הטלת הגוף והמצח על הארץ. מה זה מעורר אצלנו? תכף נראה. זוהי הנעלה שבדרכי עבודת השם, האפשרית לאדם הרגיל. הדרך הרביעית הוא זו שכוללת נוסף על העמידה ונוסף על הקריאה, על פי ההגדרה, קורא עד שהתפקקו כל חוליות שבשדרה. וזה תיאור באמת באמת מדהים. מה הדרך החמישית היא, טוב, זה כבר לא משנה, אז מה המשמעות של כל זה? מה הוא מציע? שאיך יתפללו? הוא מציע שהתפללו בדיוק כדרכם של המוסלמים, שבמסגד אין בכלל ספסלים וכיסאות ושולחנות. לא צריך אותם. לא צריך אותם. ויש רק שטיחים, ובמהלך התפילה, באמת, כפי שעושים המוסלמים, יורדים עד שמצחם נוגע בקרקע, והוא ראה בזה דרך נעלה, של הכנסת הענווה בלב. שתדע לך שאתה בפני בורא עולם שפל, וכאשר אתה מוריד את ראשך עד האדמה, הענווה משתלטת עליך. זה חלק פיזי בתוך התהליך. ברור. לאורך הדורות, אתה יודע, יואב, לימדו אותנו שהיהדות היא מבצר סגור, שבגויים לא התחשב, אבל כאן בלב קהיר של המאה ה-13, קם רבי אברהם בן הרמב"ם, הבן היחידי שהיה לו, והוא אומר משהו מהפכני. דווקא המוסלמים הם אלו שמחזיקים במפתחות האבודים לתפילה שלנו. אתה יואב חקרת את הקשר הנסתר בין רבי אברהם למיסטיקן המוסלמי אל-רזאלי. כתבת דוקטורט בנושא וגם פרסמת ספר. אנחנו ננסה להבין האם אפשר להיות יהודי שלם דווקא מתוך גם למידה מאחר, והאם הבן של הרמב"ם באמת
בגד במרכאות במורשת של אבא שלו, או שמא הוא זה שהוסיף לה. אתה בחרת כמובן לעשות את זה, ולראות את ההשפעה, ואני רוצה לשאול אותך, מי היה המיסטיקן הסופי, האימאם, נכון? האימאם אבו חמד אל-ע'זאלי. אוקיי, מי הוא היה? דמות מרתקת. תן לנו זמנים. כן, הוא נפטר ב-1111, תאריך שקל לזכור. מאוד. כן. אז כ100 שנה לפני הרמב"ם, וגם לפני רבי אברהם בן הרמב"ם. רבי אברהם בן הרמב"ם נפטר ב-1237, אז 100 וכמה שנים אחריו. הוא היה דמות מרתקת, הוא בעצם אפשר להגיד הוא איראני, הוא פרסי. הוא פרסי, הוא איראני יליד טוס, אבל הוא דומה מאוד בדמותו לרמב"ם עצמו. כלומר, או נגיד להפך, הרמב"ם דומה לו, כי הוא בא אחריו. במה? גם מדען, גם פילוסוף, גם איש דת. הוא היה אריסטוטלי בחלק. היה אריסטוטלי, כן. הוא למד, הוא לא היה אריסטוטלי. אוקיי. הוא בעצם למד את הפילוסופיה, אבל אחר כך הוא כתב ספר אחר, לא שעשיתי עליו את הדוקטורט, ספר שנקרא הפלת הפילוסופיה. הוא הלך כנגד הפילוסופיה. כנגד הפילוסופיה, נכון. אבל הוא למד את האסלאם, את הדין, אחר כך הוא למד את המדעים, הוא היה דיקן האוניברסיטה של בגדד. שזה מכובד מאוד. האוניברסיטה המכובדת ביותר בעולם. הוא בדודים שלו הגיע לירושלים ולאל-אקצא, נכון? כן, אז זה סיפור בפני עצמו. כן. יש לו עוד ספר שאני מאוד אוהב אותו, זה ספר של קורות חייו, אוטוביוגרפיה. אתה קראת את הכל בערבית. קראתי את הכל בערבית. כן. איפה שיש תרגומים גם נעזרתי כמובן, אבל כן, והספר שלו נקרא בערבית, אל-מונקיד מן אל-דלל. מה זה? הפודה מן הטעות, והמוביל אל בעל העוז והמלכות. חבל עזרוס יפה תרגמה את זה. תרגמה את הספר הזה. ובספר הזה הוא מתאר את קורות חייו, איך שבאיזשהו שלב, אחרי שהוא כבר היה דיקן הפקולטה, האוניברסיטה בבגדד, ומקורב למלך, והיה איש בעל השפעה עצומה, הוא יום אחד הבין שהוא צריך לנתק את כל החבלים ולצאת למדבר. להתבודד, להיות כמה שיותר קרוב לאללה, והוא נדד, והוא באמת במסגד אל-אקצא, יש חדר אל-ע'זאלי שהוא שהה בו. נכון, נכון. והוא היה בדמשק ובמכה, ובמהלך 11 שנות נדודיו, הוא כתב את הספר שעליו עשיתי את הדוקטורט, אחיה עולום א-דין. שנחזור אליו. נחזור אליו, החייאת מדעי הדת. אוקיי, אז מה הספר הזה? הספר הזה השפיע על רבי אברהם, על ספרו הידוע של רבי אברהם. מה הספר הזה? הספר הזה זה אנציקלופדיה. החייאת מדעי הדת. החייאת מדעי הדת. באסלאם יש איזה מנהג או איזה אמונה שאומרת שכל 100 שנה צריך להחיות את הדת, להכניס בה דברים טריים. זה נמצא בקוראן? זה נמצא באחד החדית' של הנביא מוחמד. צריך לעשות לה רפרש, כמו שאומרים. הלוואי שהיו עושים את זה גם ביהדות. אבל, אז הוא לקח על עצמו את החייאת מדעי הדת. 100 שנה אחריו, השייך הגדול, מוחידין אבן ערבי, מוחידין זה מחיה הדת. מחיה הדת, כן, אבן ערבי. אבן ערבי, אז הוא גם אחד כזה שראה את עצמו 100 שנה אחרי זה מחיה את הדת שוב. אבל האנציקלופדיה של אל-ע'זאלי, היא בעצם 4 כרכים, שבכל כרך יש 10 ספרים, שכל ספר דן בנושאים שהוא בחר לדון בהם, שקשורים באיך המאמין צריך להיות מאמין שלם. ובעצם המוסלמים אחריו, אחד הכינויים של אל-ע'זאלי, זה החוג'ת אל-אסלאם, מקור האסלאם. וואו, כן. מכובד. ואמרו המוסלמים אחרי זה, מי שיודע את הקוראן, ויודע את אחיה עולום א-דין, הוא מוסלמי שלם. לגמרי. איך הגיע רבי אברהם אל הספר הזה? הרי לא היו ספריות ולא אינטרנט. שאלה טובה. אז קודם כל, איך נקרא ספרו של אברהם בן הרמב"ם? נקרא כיפיית אל-עבידין,
שזה המספיק לעובדי השם. כלומר, אברהם בן הרמב"ם רצה להפוך את היהודים למאמינים שלמים, כפי שהמוסלמים אומרים, אתה מאמין שלם. אז הוא כתב להם את אותה אנציקלופדיה, הוא לקח את הרעיון, ואמר, אני אכין אנציקלופדיה ליהודים. ואיך הוא הגיע לספר? שאלה טובה. המחקר של פרופסור הרווי, מראה שכבר אבא של אברהם, הרמב"ם עצמו, הושפע מהספר הזה, במשנה תורה שלו, הוא מכניס את הפרק על המדע, שממש לקוח מתוך הפרק על המדע באותו ספר, ביחיא ולומדין. אז מה שאני בדקתי והסתכלתי, שניהם היו רופאים, גם הרמב"ם וגם בנו, והם טיפלו במשפחת המלוכה, והיה להם אקסס של הסולטן, והיה להם גישה לספרייה. והספר של אל-ע'זאלי היה בספרייה, כי ידוע שהסולטן האיובי של אותה תקופה, דגל בפילוסופיה ובאורחות השלטון של אל-ע'זאלי, והספר היה אצלו מצוי בספרייה. עכשיו, מבחינת מבנה, ואנחנו ניגע בזה בהמשך, אתה בדקת וראית פסקאות ורעיונות שממש מושפעים ומועתקים מהספר של אל-ע'זאלי, הישר להמספיק לעובדי השם, של זה. אז אנחנו תכף ניגע בזה, אני רוצה לפני זה לשאול אותך, כדי להעמיק במחקר, אתה מדבר בספר שלך, במחקר שלך, על תפיסת הגוף והנפש אצל אריסטו, וגם אצל הרמב"ם. מהי תפיסת הגוף והנפש אצל אריסטו ואצל הרמב"ם? תפיסת הגוף והנפש של אריסטו, לוקחת שבעצם לכל דבר שקיים במציאות יש נפש. יש נפש הדומם, יש נפש איך לדומם יש נפש? עצם זה שהוא מתמיד. כל דבר שנמצא במציאות, יש לו רצון התמדה. אנחנו חיים, אנחנו רוצים להמשיך לחיות. אם היינו יכולים לחיות 200 שנה, היו כאלה שרוצים לחיות. ודאי. אנחנו רוצים להתמיד. ודאי. גם האבן. אז יש לה את הרצון להתמיד. הצומח, שזה הבא בתור בהיררכיה, יש לו את הרצון להתמיד וגם להיזון. זה ברור. אז בתוך הנפש שלו יש את הנפש הניזונה, שמחפשת מזון כל הזמן כדי שהוא יוכל להתמיד. ואצל החי יש גם את הנפש הניזונה וגם יש את הנפש המתפרה ועוד כמה שכבות של נפש יותר משוכללת, ועד האדם שהוא החי המדבר, יש את כל השכבות האלה, פלוס השכבה היותר גבוהה של האינטליגנציה. ולאן הוא מוביל באריסטו? אריסטו... לאן הוא מוביל עם הטיעונים האלה? הוא מוביל, הוא מנסה להסביר... מה? איך האדם פועל. איך האדם פועל. כן, אדם יש לו רצון, הוא משלב את הרצון עם יכולת, וכך הוא מוציא מן הכוח אל הפועל את מה שהוא רוצה שיקרה. אוקיי. אז זה הכל כוחות שפועלים בתוך הנפש שלו. אוקיי. יש לו את הרצון להתרבות. ואיפה הלב נכנס לפה? אז הלב, אצל תורת הנפש, הוא לא קיים, בתורת הנפש של אריסטו, הוא, שאלה מצוינת, הוא לא מרכיב בתוך הארכיטקטורה של מבנה הנפש. הלב מגיע בשלב של הסופי, שזה המיסטיקה, זה כבר מעבר לפילוסופיה, זה כשאתה מגיע כבר לאזור של המטאפיזיקה, וזה הקשר שיש בין אלוהים לאדם, הוא בא דרך הלב. אוקיי, אז בוא תדבר עכשיו על תפיסת הלב והנפש, באסלאם ובסופיות. יפה. אז שאלה מאוד טובה, למה אנחנו קיימים פה? למה אלוהים ברא את האדם? מה הסיבה? מה חסר לו? זה מה ששואל את הסופיות? לא, הסופיות באה לענות על זה, אבל זו שאלה שנשאלת implied בתוך הזה. אני מבינה, כן. אז הוא אומר שאלוהים ברא את האדם, כדי שבאמצעותו הוא יוכל לדעת את עצמו, כי הוא היה לבד. זה הסופיות אומרת? כן. מרתק. מרתק. ולכן האדם משמש לאללה כמראה. וואו. שהוא יכול להתבונן באדם, מרתק. הוא בנה אותו בצלמו, הוא ברא אותו בצלמו. בהחלט.
והוא יכול, עכשיו, מה צריך הסופי לעשות? מה מצווה הסופי לעשות? זה לא משהו גם כמו קבלי, של איזושהי השלמה? לא, זה סיבה אחרת. סיבה אחרת. הסופי מחויב לדאוג שהוא יהיה מראה מושלמת, שבאמת אלוהים יוכל לראות את עצמו במראה. אתה תראה לך שהמראה מלוכלכת, את לא יכולה לראות. והמראה זה הלב. אז הסופי צריך למרק את הלב שלו, שיהיה נוצץ וחלק ומבריק, וכך אלוהים יוכל לראות את עצמו אצלו. רעיון מרתק. רעיון מרתק. אז מכאן אני לוקחת אותך לשאלה, למה נזקק רבי אברהם בן הרמב"ם לתפיסת הלב והנפש אצל הסופיות, ואולי גם אל רזלי, האם המקורות היהודים לא הספיקו לו? לא סיפקו לו את זה? זה לא הספיק לו? לא הספיק. תראי, לפני אברהם בן הרמב"ם, הוא אחד האנשים שהוא הושפע מהם גם כן, זה רבנו בכייה אבן פקודה. מספרד, שקדם לו וכתב את תורת חובות הלבבות, על הלב, מאותה סיבה בדיוק. של מרוק הלב. של מרוק הלב, של איך להכין את הלב, ומי שכותב את זה יפה, זה רבנו בכייה אבן פקודה, שהוא אומר, למה כתבתי את הספר הזה? מכיוון שהיבטתי בארון הספרים היהודי, ולא מצאתי שם אף ספר שמדבר על הלב, הכל מדבר על חובות האיברים, כל התלמוד וכל הזה, מתי אתה מתפלל ואיך אתה נוטל ידיים ומה אתה עושה ומה אתה לא עושה, ואין ספר על הלב, לכן ישב יהודי כמוני, הוא אומר, והחליט שהוא צריך לכתוב את הספר. זה מרתק. ואברהם בן הרמב"ם מוסיף על המהלך שלו, הספר של בכייה בן פקודה הוא קטן, 10 שערים קטנים יש בו, ואברהם בן הרמב"ם לקח את זה לאנציקלופדיה, הוא גם קצת, אצל רבנו בכייה בן פקודה, הפרק האחרון הוא פרק של אהבת השם. אם הגעת לאהבת השם, אתה הגעת. כן. ואברהם בן הרמב"ם לוקח את הספר, הפרק הכי חשוב שלו, זה הפרק על ההתבודדות. אנחנו נגיע, אנחנו מגיעים להתבודדות. יפה. אני רוצה לשאול אותך, איך תופסים אל רזלי ורבי אברהם את התאוות מבחינה פסיכולוגית, פיזיולוגית, כיצד מרסנים תשוקות וכוחנות שקיימים אצל כל אחד? נכון. אז הם באמת שוב פעם אנחנו חוזרים אל מבנה הנפש, לאדם ירש מהדומם החי, הצומח והחי, כוחות של הכוח הנפש הניזונה, שרוצה לאכול, והנפש שרוצה להתמיד על ידי התרבות, שזה הסקס, והוא הבין שהכוחות האלה בטבע, איך שהם התפתחו, הם לפעמים יוצאים משליטה. ויש אנשים שרוצים להרבות מאוד באוכל, עד למקום שזה לא בריא, ואנחנו כולנו יודעים את בעיות עודף המשקל, כולסטרול וכדומה, וגם רוצים להרבות במין, שזה גם לא בריא. כלומר, אז הוא אמר, צריך לרסן את זה, אז אל-ע'זאלי קרא לספר שלו שבירת, כסר אל-שהוותיים, שבירת שתי התשוקות, ואברהם בן הרמב"ם היה קצת יותר עדין בניסוח של הכותר, ואמר כיבוש הכוחות. איך כובשים את הכוחות? אז יש מתכון, כלומר אל-ע'זאלי אומר בוא ניקח את האוכל, אתה כל יום תפחית אתה אוכל היום לחם עם בשר וירקות וזה וזה, תאכל עכשיו פחות בשר, ואחרי כמה זמן בכלל בלי בשר. ואחרי כמה זמן תוריד את הירקות, וישאר לך רק טיפת זה, עד שתגיע ללחם יבש, ותסתפק בזה, ואז הגוף שלך יתנקה מכל התאוות האלה. ואותו כנל בסקס, תתרחק מחברת נשים, וכמה שתתרחק ותתבודד יותר בזה שלך, תהיה יותר נזירי, אז הכוח הזה יעזוב אותך, ותוכל להקדיש את כל מה שיש לך לאלוהים. טוב, לגבי רבי אברהם לא ברור עד כמה זה עבד בקהילה שלו, כי אני מבינה שהיו התנגדויות רבות ותלונות של הקהילה בפני הסולטן,
לא לגבי התאוות, אלא לגבי זה שהוא שינה דרכי תפילה עם כל ההשתחוויה, וטענו שהוא עושה, הוא עורר המון כעס. ברור. המון כעס. אני רוצה לעבור לנושא שקשור לזה. בפרקי אבות נאמר על 3 דברים העולם עומד. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. העבודה, כלומר, עבודת הקורבנות, הפולחן. הפולחן הוא ביצועי, כמעין פרפורמנס, ולא נאמר עליו דבר על עבודה שבלב. את אחד הפרקים אתה מקדיש לנוכחות הלב בתפילה, והלב שנמצא במרכז. זאת אומרת, יש כאן איזשהו טוויסט, מהתפיסה הפולחנית גרדה היהודית, שהיא פרפורמנס, אולי אני אגיד במרכאות, מחושב, מדוקדק, קר, מנותק מהלב. תראי, זה בדיוק אותה נקודה שאמרתי קודם, של האיברים והלב, שאתה מביא קורבן, אז היהודי אחד הביא עז של 10 קילו, והיהודי השני הביא עז של 20 קילו. אני כבר הגביר היותר גדול, הבאתי קורבן יותר גדול, אז אני כאילו נחשב יותר, ואנחנו רואים, עד ימינו אלה, בבית הכנסת, הוא תרם ככה, מקבל שלט כזה, והוא תרם ככה, מקבל שלט כזה, והכל הוא באמת עניין חומרי, כן. של האיברים. הפרפורמנס הוא פיזי. הפרפורמנס הוא פיזי. והלב, לא שמים עליו דגש. כן. כמה אלוהים שוכן בלב שלך. כן. את מי זה מעניין? את רואה היום ברחובות, שאנחנו רואים את כל הצילומים האלה שהולכים עם הציציות בחוץ, הם יהודים יותר טובים ממני, שאני לא הולך עם ציציות בחוץ. כן. אז הכל באמת הוא איברים, ופיזי, ופרפורמנס. כמו שאיבן פקודה אמר, חובת האיברים, ולא חובת הלב. הלבבות. אז הלב הוא, ואברהם בן הרמב"ם גם ראה את הלב כמרכיב מאוד מרכזי בתוך הדבר הזה. ברור. הוא ניסה להכניס את המיסטיקה הסופית לתוך היהדות, אבל כמו שאמרת, היו שם אנשים שהיו נגד זה, והנכדים שלו נרצחו. פשוט השרשרת נגדעה. השרשרת נגדעה. נכון. אבל אני... נשארנו עם הקבלה. כן, נכון. אני רוצה לעבור לרגע לרמב"ם. הרמב"ם, אביו של רבי אברהם, כותב במשנה תורה על דרך האמצע. 2 קצוות, הוא אומר, הרחוקות זו מזו, שבכל דעה ודעה, אינם דרך טובה, ואין ראוי לו לאדם ללכת בהם, ולא ללמדן לעצמו. ואם היה אדם, בקיצור הוא אומר, ילך אדם בדרך האמצעית, לא בדרך הזאת. ואילו אצל רבי אברהם, הוא מדבר על מיעוט באכילה, נטילת הרגלי צום. האם זה עומד בסתירה לדרך האמצע, שזה עיקרון מרכזי של הרמב"ם ואריסטו כמובן? אז מבחינה מסוימת, כפי שאת מתארת את זה, זה כן, כלומר, בתפיסה שלנו, להיות נזיר זה לא דרך האמצע. אבל מבחינה אחרת, זה כן דרך האמצע, כי בשעה שכמו שדיברנו קודם, הדרך של היהדות הייתה להיות רק בחובות האיברים, ושום דבר בארון הספרים על חובות הלבבות. הוא אמר, לא, דרך האמצע צריכה להכיל גם את האיברים, וגם את הלב. אז למשל, בנושא הבדידות, שהוא ראה בו דבר מאוד נעלה, על רזלי קורא לספר שלו, בערבית יש שני מונחים לבדידות, זה עוזלה וחלווה. אז על רזלי קורא לספר שלו כיתב אל עוזלה, שזה התבודדות יותר קיצונית. החלווה אתה יכול להתבודד גם בבית שלך. אז אברהם בן הרמב"ם בספר שלו אומר, התבודדות בבית היא מספיק טובה, לא צריך לעזוב את המשפחה והכל וללכת למדבר כמו שעשה. אבל תגיד, זה לא מתקשר לעובדה שבזמנו של רבי אברהם, הרבה יהודים
יש איזה, בגניזה, יש מכתב שאישה יהודייה באה ופונה, אני לא זוכרת למי, ואומרת, רבי, מה אני אעשה? בעלי הלך להתבודד בערים עם הסופים. נכון. זה לא בא כריאקציה לתופעה חברתית שקרתה אז? תמיד יש קיצון, היו יהודים שראו את ההתבודדות הקיצונית, נקרא לזה, של אנשי הזוהוד, המוסלמים, אנשי הסגפנות, היו שם סגפנים ממש, והיו כאלה שהלכו בעקבותם. אז המכתב הזה של האישה הזאת הוא דוגמה לזה. אברהם בן הרמב"ם אמר, לא, ההתבודדות היא טובה, כי ההתבודדות זה המקום שבו משה רבנו פגש את הקדוש ברוך הוא. זה המקום שבו אליהו הנביא פגש את הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אומר, אבל מה אלרזלי ראה בהתבודדות? אותו דבר. אותו דבר. כן. ההתבודדות היא המקום שבו אתה נמצא לבד עם אלוהים. היה לי חבר, זיכרונו לברכה, השייח אלביומי מכפר אילות, שהוא עשה התבודדות של 40 יום במערה, לבד, עם מים ושמן ולחם יבש ושמן זית, והוא איבד את הכרתו באיזשהו שלב, והוא סיפר שבאיזשהו שלב הגיע אליו הנביא מוחמד, ונתן לו כוחות, והיו לו כוחות אחרי זה. היו. אז זה המקום, זה מקום שבאמת המקום שאין בו כלום, ואז אתה נמצא עם מי שנמצא תמיד, וזה אלוהים. אתה יודע, זה מזכיר לי דמות מאוד מאוד מרתקת, הנזיר, רבי דוד הכהן, שהיה יד ימינו של הרב קוק, הוא היה יוצא למסעות התבודדות במדבר יהודה, לפני הקמת המדינה. לימים קראתי את האוטוביוגרפיה, את היומן שלו, הוא עשה את זה כי הוא רצה שתגיע אליו הנבואה. ברור. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כתבת בדוקטורט על הפרישה מהחברה והשיבה אליה. מה תורמת הפעולה הזאת של פרישה ושיבה? זו תנועה מאוד מעניינת, היא קיימת גם בקבלה של רצו ושוב. נכון. בסופיות הם אומרים מות קבלה תמות. מות לפני שאתה מת. אתה צריך למות לפני שאתה מת. מה המשמעות של זה? המשמעות של זה שאתה חווה את החוויה של המוות, ההיעלמות, ההתאמעות ביש, בתוך מישהו אללה. אז ברגע שאתה מת, אתה פוגש את אללה, ואז אתה חוזר חזרה. זה מזכיר את משל המערה של אפלטון, שאתה יוצא פתאום אל הזה ורואה את האמת, ואתה חוזר אל המערה שכולנו חיים במערה ואיננו רואים את האמת, כמו שאמר הרמב"ם. דע לך שאתה עיוור. אנחנו לא רואים את האמת. אז התנועה הזאת של תמות ותחזור, היא תנועה מאוד חשובה, כי היא מפתחת אותך מאוד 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 מבחינה רוחנית. וזה המקום החשוב. זה באמת מרתק. אני רוצה לשאול אותך על רבי אברהם, אתה כותב במבוא שרבי אברהם מייצג, אני מצטטת, שינוי מהותי מדרכו של הרמב"ם. אם הרמב"ם העמיד את השכל והפילוסופיה האריסטוטלית במרכז, הבן שלו פונה למיסטיקה של אלרזלי, האם ניתן לומר שרבי אברהם הרגיש שהפילוסופיה של אבא שלו נכשלה במרכאות, במתן מענה לנפש המחפשת דבקות? לא הייתי אומר שהוא הרגיש שהפילוסופיה של אביו נכשלה, אלא הוא מצא שהוא צריך להמשיך בדרך אחרת. יש רמז, וזה עמד על כך פרופסור אבי אלקיים באחד ההרצאות שלו, שהרמב"ם הגיע לנגיעה במיסטיקה, אך לא הרחיב בה. ואם אנחנו קוראים את משל הארמון שלו בחלק ג' מה זה משל הארמון? משל הארמון הוא משל לכמה האדם מתקרב, יכול להתקרב לאלוהים. אז הוא אומר, יש אנשים שחיים מחוץ לעיר, שאין להם מושג בכלל
מה זה, והם לא יודעים שום דבר, ויש כאלה שמגיעים כבר לעיר ומסתובבים סביב חומות הארמון, והם לא יכולים אבל להיכנס פנימה. ויש כאלה שמצליחים להיכנס לארמון, ואז בתוך הארמון יש רק מעטים שמצליחים להגיע לחדר ששם יושב המלך. מלך זה אלוהים כמובן. והוא מסביר שאתה צריך בשביל זה ללמוד את התורה, ללמוד את סיבותיה, ללמוד את כל המדעים, לדעת הכל, ורק ככה אתה מתקרב. אז אתה צריך את כל הכלים שיכולים להיות בארגז הכלים של בן אנוש, בשביל שתוכל להגיע לשבת על יד המלך בכיסא שלו. אז היה לו, ואז הוא אומר, שנכנסת לחדר, השתמשת כבר בכל הכלים, אבל בשביל להגיע לשבת על יד המלך, אתה צריך דבקות. כך אומר הרמב"ם. והדבקות הזאת זה הנגיעה במיסטיקה. בהחלט. יפה. אז בנו לקח את זה, את הדבקות הזאת משם, והלך לקח את, הוא אמר, הרז"לי מרחיב בנושא של הדבקות, בוא נרחיב גם אנחנו, לטובת העם שלנו. יפה. אתה קובע במחקר שלך שמצאת טקסטים של רבי אברהם, שהם במרכאות קרובים מילולית ורעיונית, ולעיתים אף באותו סדר הופעה לאלו של אל-רזאלי. איך חוקר מבדיל בין השראה עמוקה במרכאות, לבין העתקה של מבנה ותוכן ממיסטיקן מוסלמי, לתוך ספר מוסר יהודי? החלק הזה הוא חלק של הרבה עבודה קשה, אבל טכנית. כלומר, אין בזה חוכמה גדולה. פשוט לקחתי ספר של הענווה, ואת הספר של אל-רזאלי, ואמרתי, מה הנושאים לפי סדר? עשיתי תוכן עניינים של הפרק, ואחר כך עשיתי תוכן עניינים של הפרק של רבי אברהם בן זה, ואחר כך עשיתי חיצים, איפה הוא מדבר על נושא א', ואיפה זה מדבר על אותו נושא, ובדוקטורט שלי יש ממש דיאגרמות של חיצים כאלה, שמראות, ואת רואה ש7 סעיפים הם באותו סדר, וסעיף אחד קופץ משתיים, הוא ציין אותו במקום 10, כי הוא ראה את סדר חשיבות אולי טיפה, אבל, והמילים, אותם מילים, ולפעמים משפטים, אותם משפטים. אבל אתה יודע, זו הייתה תקופה, שמי הגיע לספרייה, ומי יכול היה לעלות על זה. זה לא כמו היום, שאתה מיד עולה על... אז היה יותר קל לעשות את זה. אני רוצה לשאול אותך, אתה מגדיר את אל-רזאלי כסוכן תרבות, שנכנס ליהדות. מינוח נכון? לגמרי. האם במבט לאחור, הרפורמה של רבי אברהם נכשלה, כי היא הייתה מוסלמית מדי עבור העם היהודי, ומה היה סופה של כת חסידי מצרים, שזה הכת שלו? לצערי הרב, כן, היהדות לא הייתה מסוגלת לעכל את הרפורמה הזאת, שרבי אברהם בן הרמב"ם ניסה להביא לתוך היהדות. כפי שאמרתי, נכדיו שהמשיכו את דרכו מצאו את מותם בדרכים היסטוריות, והזרם הסופי ביהדות נקטע. המיסטיקה היחידה שהתקבלה איכשהו ביהדות, זה הקבלה שעברה לחסידות של הלובביצ'רים שאנחנו מכירים היום, והברסלבים וכן הלאה. ואין לנו סופים, תנועה גדולה של סופים יהודים. ברור. היהדות באופן כללי פועלת באכזריות כלפי מי שסוטה מדרכה, שזה החל בישוע, שהיה יהודי גם כן, ויש שבתאי צבי, ואברהם בן הרמב"ם. לא תמיד לטובת היהודי. לא תמיד. לא תמיד. לא, כי היו להם רעיונות טובים. לפעמים זה פועל ההפך, בצורה מאוד קטלנית. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. צריך לעשות החייאת מדעי הדת, והיהודים מתנגדים לזה. וזה לא טוב, זה בסוף עומד באוכרנו. נכון. אני רוצה לדבר על אסתטיקה מול הלכה. בתודות שלך, אתה בכלל אוהב את המשורר הסופי רומי. כן. בתודות שלך אתה מציין שג'לאל א-דין רומי משך אותך ללימודי המיסטיקה. האם יש קו ישיר בין היופי והאור של השירה הסופית לאסתטיקה?
אהבת הוורד, גול הבולבול, הפרח והציפור, אהבת האסתטיקה, האור של השירה הסופית, לבין הניסיונות של רבי אברהם, להכניס סדר, שורות ישרות, קריאות, לתוך המסורת התפילה היהודית. תראי, אני חושב שבקטע הזה, אברהם בן הרמב"ם, איכשהו לא הגיע לרמה, שבה, הרומי הוא אחרי אברהם בן הרמב"ם, הוא 1270 וכמה. רומי באמת הצליח לעשות סינתזה מדהימה, בין התורות הסופיות, לבין להכניס אותם לשירה. עכשיו, אני תמיד הייתי אוהב שירה, כלומר, ושפתאום נפל לידיי הספר של רומי, הוא עיקה אותי כברק. מה זה הדבר הזה? איזה יופי, איזה אסתטיקה, איך אפשר להכניס למילים את הדברים שהוא עשה. כלומר, זה באמת, השיר, זה משהו שאת מנסה לתוך רבויית כזאת, להכניס המון רעיונות גדולים. הוא באמת עיקה אותי כברק, הספר שלו, ואמרתי, אני חייב להבין מאיפה זה בא, וככה הגעתי לכל אבן אל-ערבי ואל-גזלי וכל היתר. אז אברהם בן הרמב"ם לא הגיע לשם, הוא פשוט הבין את הרעיונות מבחינה פילוסופית, את הנושא של הלב, את הנושא, והוא ניסה להכניס את זה לתוך הידע. אז באסתטיקה הוא לא עסק. הוא לא עסק, לא ראיתי, כן, לא יכולתי לראות אסתטיקה. כי זה מאוד בולט, העניין הזה שביהדות, אני לא זוכרת את הציטוט המדויק, אבל כשאתה הולך לבית המדרש, אסור לך לעצור ולהגיד, אוי, זה אילן יפה, וזה, שזה סוג של ביטול היופי והאסתטיקה, ואילו במיסטיקה הסופית, הערצת היפה היא הערצת האל. כשאתה מביט בדבר יפה, כמו הוורד, או וכו' וכו' וכו'. יתרה מזאת, הסופיות, יש בה את האלמנט הפנתאיסטי, שהכל זה אלוהים. אז רומי, שהוא מנסה להסתכל, הוא רואה בכל דבר בטבע, השתקפות של אלוהים. אז שהוא בא ואומר, מה זאת אהבה? אהבה זה מושג ארטילאי. אז הוא אומר לך, אהבה זה כמו טיפה של מים, שנופלת לתוך האוקיינוס. למה? כי היא נעלמת בתוך המושא אהבתה. הטיפה האוהבת, ברגע שהיא הגיעה לאוקיינוס, היא חדלה להיות. היא התמוססה בתוך אהבתה. ורומי מדבר על זה הרבה, על להתמוסס, למות אל תוך אהבתך. שזו הדרך הרצויה? כן. כי אתה מחפש אחדות, אתה רוצה אחדות עם אלוהים, זה המטרה של הסופי, להגיע לאחדות עם אלוהים. כן. אז ברגע שאתה מגיע לאחדות הזה, לכן החוויה של מות קבלה תמות לפני שאתה מת. לפני שאתה מת. זה בדיוק לחוות את החוויה של העלמות בתוך האלוהים. כמו הטיפה שנופלת לתוך האוקיינוס. אז, ואברהם בן הרמב"ם הוא לא שם. הוא לא הגיע לשם. הוא לא הגיע לדרגות האלה. כן. אני רוצה לקחת אותנו קצת לכיוון אחר עכשיו. אנחנו חוזרים שוב לשאלה, למה רבי אברהם טרח להתוות דוקטרינציה כזאת שהושפעה מאל-גזלי? יש חוקרים שטוענים שזאת הייתה תוכנית, לאמן את חוג חסידי מצרים, עם כל הפרקטיקות האלה, האקסטטיות גם אקסטטיות, כדי שיגיעו לדרגת נבואה, כמו שעשה הנזיר ב-1930-40. כי המטרה האולטימטיבית היא הגאולה. וכל זה כל זה בהשפעת תוכניותיו של אביו הרמב"ם, כפי שנגלה הדבר באיגרת ששלח ליהדות תימן, איגרת תימן. כן. שאז הם שאלו אותו, יש אצלנו איזה משיח, הוא טוען שהוא משיח. איך נדע מי משיח אמת, מי שקר? והוא עונה להם, ככה הרמב"ם, יש אצלנו קבלה גדולה ונפלאה. קיבלתי אותה מאבי שקיבל מאביו ואבי אביו, והוא קיבל הדבר וכן הדבר עד תחילת הגלות של ירושלים. וביאור הדבר שבנבואת בלעם רמז שתחזור הנבואה לישראל,
אחר שתפסוק מהם. זאת אומרת, יש תקווה, הנבואה תחזור. כן. ולפי ההיקש הזה, והפירוש הזה, תחזור הנבואה לישראל, אומר הרמב"ם, בשנת 4976 ליצירה. ואין ספק שחזרת הנבואה היא הקדמת המשיח, שנאמר וניבאו בניכם ובנותיכם. זה, השנה שהוא מציין היא סביב השנה של רבי אברהם. האם אתה לא רואה קשר בין זה לבין התשוקה של רבי אברהם לממש את מה שאביו טען שתחזור הנבואה והיא השלב לגאולה? תראי, יכול להיות שכן, אבל הוא היה מספיק צנוע, הוא כתב על הצניעות, הוא היה מספיק צנוע כדי לא לומר את זה. כלומר, הוא מראה בספר שלו את הפסגה של המהלך של היהודי השלם, שהוא מגיע לבדידות, להתבודדות. והוא קרא לזה בערבית, ההתבודדות היא הלווסול, ההגעה. הגעת. אם עשית את כל מה שאני כותב בספר, המספיק לעובדי השם, והגעת לדרגת ההתבודדות, אני יותר מזה, אין לי מה לומר. הגעת. הוא לא מדבר על גאולה, והוא לא מדבר על נבואה, והוא לא מדבר על כלום. אבל אתה קרוב לאל. מה זה אומר קרוב לאל? נשאיר את זה בידי האל. זאת אומרת, אתה לא רואה את זה מרומז אפילו. לא, לא. אוקיי. הנבואות של... קראתי הרבה נבואות מהסוג הזה של הרבה אנשים, אבל הוא לא שם. הוא לא שם. אנחנו לפני סיום, יואב, אתה ציינת שאתה אוהב את שירת רומי, כמו שאמרנו. אני אסיים בשני בתים שתורגמו על ידי, של רומי, שתורגמו על ידי דרור פרץ בנאי, שבאיזה אופן מדברים על החיפוש החיצוני שבסופו של דבר מוביל אל האדם עצמו. הוי בריות טהורים, טועים בזה העולם, למה התאייה הזו בשל מחוזר אחד? הדבר שאתם מחפשים אחריו בזה העולם, חפשוהו בתוככם, כי אינכם אלא אותו המחוזר. בית נוסף, כאשר תטור אחר משכן הרוח, אתה הרוח. וכאשר תחפש אחר פרוסת לחם, אתה הלחם. ואם תצליח להבין את הרעיון הדק, תבין שכל מה שאתה מחפש אחריו הוא אתה. בדיוק. אתה רוצה להגיב על כן, זה בדיוק הרעיון הפנתאיסטי, שדיברתי עליו קודם עם הטיפה ואוקיינוס, זה מקביל לגמרי. כן. אנחנו אחד עם אלוהים ואחד עם המציאות. אנחנו איננו שונים מאלוהים. אנחנו לא אלוהים, אבל איננו שונים ממנו. אנחנו חלק ממנו, ולכן כל מה שאנחנו מחפשים הוא גם חלק מאלוהים, ולכן אם אנחנו מחפשים אותו, אנחנו חלק מזה וזה נמצא אצלנו. התודעה. זה מזכיר את הסיום של הרצאת הציפורים של אתר. נכון. שהציפורים מחפשות את הציפור הקדושה, נכון. ואת הקדוש, הסמור. והנשגב, הסימורג, ובסופו של מסע שמרבית הציפורים מתות, מגיעות רק 30, ומביטות באגם, ונאמר להם שהוא ההוויה הקדושה. נכון. יואב, תודה רבה, שיחה מרתקת, ואני מקווה שניפגש לעוד שיחות. בכיף. תודה רבה. תודה.